שלום וברכה מוריי ורבותיי, מה לנו ולמצות בפסח? מה קרה ומה גרם לאלוקים לבקש מאיתנו לאכול מצות בפסח? בדרך הפשט כתוב בתורה הקדושה שכאשר עם ישראל יצאו ממצרים הם לא הספיקו להכין את הלחם המבוקש, כי המצרים אמרו להם קומו צאו, תעופו, תסתלקו מהעיר שלנו, ואכן עם ישראל יצא ממצרים בכוח גדול וביד חזקה. לכן, בטרם הספיקו לאפות את הלחם, כבר הם גרדו אותו ורדו אותו מעל גבי התנור, כך שהוא היה רק מצה. לא היה זמן לגרום ולהשאיר אותו לטפוח. מהסיבה הזו, וכדי לזכור את הנס, אנחנו אוכלים מצות. אבל האבן עזרא כותב משהו הרבה יותר איום ונורא בעניין. הוא כותב שהוא שמע מהאנשים שהיו שבויים בערים נוכריות, שלאדם שנמצא בשבי, לשבוי, לא נותנים לאכול לחם רגיל, נותנים לו לאכול מצה. ולמה? כי אומרים לו, הנה נביא לך לאכול לחם, תוך כמה שעות יתעכל המזון במאיך, והנה שוב פעם תהיה רעב. ולמה? מה קרה שנשלם עליך סעודה נוספת? לכן הם היו מעניקים לשבויים לאכול מצות. וכאשר הוא אוכל מצה, זה מסתבך לו במעיים, זה לא מתעכל מהר, ויש שעות רבות בין ארוחה אחת לחברתה. אומר לך אלוקים יקירי, במצרים לא קיבלת לחם. במצרים הביאו לך לאכול מצות. עוד לפני הגאולה אכלת אך ורק מצות, בגלל שלא רצו אותך כשבוי רעב, רצו אותך שבוי שבע, שלא יבזבז להם כסף על אוכל. תזכור מה היה שם, והיום מתוך שמחה, מתוך תענוג, מתוך מצווה, תאכל את אותה מצה, ותזכור מה היה שם ומה יש לך היום, וכאן תגיע לך הישועה הגדולה. כאן תגיע לך האמונה בקדוש ברוך הוא, שיכול להוציא אותך משם ולהביא לך לאכול בכל ימות השנה לחם, ומכאן תצא חזק יותר, מעודד יותר, ועם הרבה יותר כוחות לשנה שלמה וחדשה, מלאה באמונה, מלאה באנרגיות ומלאה בהצלחות. בהצלחה רבה לכולנו וברוכים תהיו.